כך נתחיל להשתמש בסקינוסקופ S2. בצד שמאל מונח סקינוסקופ S2. הדלק אותו על ידי לחיצה על כפתור הכיבוי הדלקה למשך 3 שניות. הסקינוסקופ יאותחל. בקופסה נמצא מטען ותחנת עגינה. בנוסף נמצא סוללה חלופית, בד ניקוי, עט סטיילוס וכבל USB. הקפד לשמור על הקופסה במקום בטוח, שכן היא מכילה את המספר הסידורי של הסקינוסקופ. חבר את המטען לתחנת העגינה. החיבור השמאלי משמש לטעינה. אור אדום ידלק ויסמן שהסוללה החלופית בטעינה. כשהטעינה תסתיים, יתחלף האור לכחול. ניתן להחליף סוללה בקלות על ידי הסרת מכסה הסוללה והחלפה בין הסוללות. כדי להשתמש במירורינג בין סקינוסקופ S2 ומכשיר טאבלט, לחץ על הכפתור השמאלי ובחר ב-Setup. בחר מירורינג. בחר Activate. שם הרשת יופיע בקופסה שעל המסך. השתמש בכפתור הימני לחזרה. במכשיר הטאבלט, לך להגדרות והתחבר לרשת הסקינוסקופ. המתן ליצירת חיבור. פתח את אפליקציית ה-Viewer ובחר Start. מירורינג יתחיל באופן אוטומטי. זכור, לא ניתן לשלוט בסקינוסקופ ממכשיר הטאבלט. כשלא משתמשים בסקינוסקופ, תמיד מומלץ למקם אותו בתחנת העגינה שלו.